זה סיפור על לוטפי נסר דין, שם אחד ושתי דמויות. לוטפי הראשון נהרג ב-69 בקרב בערבה. הונק סחף לוטפי. 400 מטר. 400 מטר מן הון. פאטו המחרבים מן האורדון להון, וקטעו שרע וכאנו הונק. אחותו סירבה להיפרד משמו. היא קראה לתינוק שילדה בשמו, לוטפי. לוטפי השני, בנה, היה החלל הראשון במבצע עופרת יצוקה. הוא נהרג ב-30 בדצמבר 2008. לאחר ששחל את בנו לוטפי, הקדיש אמל נסר א-דין את חייו להנצחת זכרם של החללים הדרוזים. הוא לקח לעוזר ויד ימינו את אביו של לוטפי השני. עכשיו שניהם משפחות שקולות. הסבא ששחל בן ונכד, והאב ששחל בן וגיס. לוטפי לא רק שם, הוא גם בעל לחנן ואב לאסול. זה גם לפני הנישואים, אז הצהרנו, הצהרת בני הזוג, שלא נעזוב אחד את השני עד שהמוות יפריד בינינו. הוא היה באפטר וחמישי, שישי, שבת, אז הוא תמיד כל הזמן היה אומר לי שאני רק בא מתארח אצלכם בבית ו... אלה התעודות שלו, כל התעודות. לסדר אותם, מי שהוא אהב תמיד לסדר הכל ולשמור אותם אלה הנעליים שלו. נכנסו לו כמה רסיסים לתוך הרגל.